רגע לפני הבחורה העולמית בוונציה, הצוות של מיטה טובה מזיע, וזה לא רק בגלל מזג האוויר. אני הייתי בכיף מוריד מעלה את החליפה והייתי נכנס עם גופייה לא בלעם, תאמין לי. 5 שנים עבדנו על הסרט הזה מהכתיבה שלו, ויש לנו דובדבן על הקצפת, אז זה נחמד. אלוהים, אף אחד לא מאמין שאתה מתקשר אליי. הוא בעלך בגן עדן, הוא מוסר לך דש. בעלי? אני רווקה. מיטה טובה היא דרמה קומית מטובלת בהומור שחור שמספרת על קבוצת חברים בדיור מוגן שבונה מכונה להמתת חסד כדי לעזור לחבר חולה לסיים את חייו בכבוד. מה שומך, מקס? תעזור לי לקבור עם זה. כשהשמועה על המכונה עושה לכנפיים, מתחילות לזרום לחבורה עוד בקשות, כי הרי המוות אינו מחוסר עבודה. מאיפה הגיע הרעיון לסרט? תראה, אנחנו עובדים כבר 11 שנה ביחד, וזוגיות זה דבר קשה, אתה יודע. ועוד לנו אין גם את המייקאפ סקס, אם אנחנו רבים. אז לפעמים רוצים להרוג אחד את השני. חשבנו על מכונה שאפשר להרוג בלי לסבול. ועכשיו ברצינות. הרעיון לסרט עלה בעקבות מותה של הלגה, סבתא של בן זוגי לשעבר. אני הייתי שם עם המשפחה ביום שהיא נפטרה, ואז הגיעו הפרמדיקים. וניסו להחיות אותה. בעוד חודש, אני בת 90, ונחמים עליי כאילו שהייתי בת 16. מהאבסורד הזה נולד הרעיון של הסרט. המתות חסד אינן חוקיות בישראל, והנושא הזה שנוי במחלוקת ברחבי העולם. ובכל זאת, שרון מימון וטל גרנית השתמשו בו כבסיס קומי. כולם אומרים לנו, איפה היה לכם את האומץ להרבב בין קומדיה לנושא הזה? אני לא חושב שאנחנו חשבנו שאנחנו אמיצים או שאנחנו צריכים להיות אמיצים כדי לעשות את זה. זה הדרך להתמודד עם דברים. זה יותר מדי קשה החיים והמוות. אז ככה אנחנו תמיד עושים בסרטים שלנו. רוב הסרטים שלנו תמיד מתעסקים בנושאים חברתיים, לפעמים שנויים במחלוקת. ותמיד יש בזה, אנחנו עוסקים בזה בצורה שיש בה הומור, הומור שחור. גם לשחקנים החיבור הזה לא היה כל כך טבעי בהתחלה. כאיש מסורתי ששומר מסורת, אני גם התייעצתי עם רבנים. גם אחותי הייתה באמת בתקופה מקבילה כמעט למה שאני עובר בסרט. בסרט עצמו אני נגד המתת חסד. חבורה של רוצחים, זה מה שאתם. והיה לי מאוד קל להזדהות עם זה. אמי חלתה, וראיתי את זה קצת בצורה שונה. תמיד כשאני מדברת על אמא שלי, פתאום ככה יש לי פאוזה כזה. היא מתה באמצע שצילמנו את הסרט. היה לי נורא קשה. אני ראיתי הרבה אנשים סובלים, והם רצו למות. ובאיזשהו מקום, טוב שהם מתו, כי הם הפסיקו לסבול. זה החיים. החיים זה מיקס אחד של אהבה, חמלה, צחוק. במיטה טובה זאב רווח עושה בעצמו מיקס של אהבה, חמלה וצחוק בתפקיד של יחזקאל. רווח מהשחקנים האהובים ביותר בישראל השתתף וביים עשרות סרטים ומוכר בעיקר כשחקן קומי. אבל כאן ההופעה שלו מאופקת ורגישה באופן שמעביר את ההומור שלו בצורה שונה לחלוטין ממה שהתרגלנו לראות. אסור לשפוט, זאת אומרת, באותו זמן שעשיתי את צ'רלי בחצי וסנוקר ואדון לרון, ספר נשים והכל, אנשים שוכחים שבקאמרי עשיתי תפקידים שייקספיריים. אני לא רק קומדיאנט, אני שחקן שמבטא את האמת שלי בכל מיני תפקידים. אנחנו מאוד אוהבים את זאב רווח דווקא בגלל המנעד המאוד רחב שלו. ה-DNA שלו הוא קודם כל קומי. זאת אומרת שכשאנשים באים לראות את הסרט, זה קודם כל זאב רווח, זה ססון מסרטי הבורקס. עכשיו הוא יחזקאל, אבל עדיין כשהם רואים את הסרט, הם לא יכולים להשתחרר מזה, וזה עובד לטובתנו. רצינו לקרוא לו ססון, אגב. לא באמת. כן, כן, באמת, אני אמרתי לטל, בואו נקרא לו ססון, בכל הסרטים שלו קוראים לו ססון. תן אמרה לו. את הרוטב הירוק שמים בסיר. כוסברה, שמיר, פטרוזיליה, צ'ק, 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 צ'ק. ואז את מוסיפה... את מוסיפה... את מוסיפה... שני הערים של קרפס שהתבשלו, ואת שמה פלפל שחור, ושהוא איט,
ואחרי זה שמים את הקפיטה למעלה, ושמים על זה מים. לבנה פינקלשטיין משחקת כאן את לבנה, אשתו של יחזקאל, שחווה במהלך הסרט הידרדרות בריאותית. פינקלשטיין התחילה את קריירת המשחק שלה עוד לפני שסיימה תיכון, והופיעה במספר רב של סרטים. התאהבתי בתפקיד ובכל הנושא ובסרט, וחשבתי שזה חשוב להפיק כזה סרט. ובצורה שהם הביאו אותו, עם הומור, מצד אחד כואב ומצד אחד צוחקים, ורגישות כזאת. אתה יודע שאתה על 140? זה 750 שקל. טוב, אני אבטח לך פעם, סע. זה אמרתי שביטלתי. אליזה רוזן, שמשחקת את יאנה, היא מהכוכבות הגדולות של תעשיית הבידור הישראלי בתחילת דרכה, אבל ממעטת בשנים האחרונות להופיע על המסכים. משך אותי בתפקיד שזה תפקיד טוב, ורציתי לשחק בסרט. אני בתפקידים, אני בדרך כלל כזאת נחמדה. ופה האישה, היא לא אישה נחמדה. וזה היה לי אתגר. שדוקטור דניאל ירדים אותו ופינית לקומדיה. אני וטרינר. אילן דר הוא מוותיקי השחקנים בתיאטרון, בטלוויזיה ובקולנוע, שמוכר בעיקר מקרובים קרובים. בסרט הוא משחק את דוקטור דניאל, שמטפח זוגיות בארון עם השוטר לשעבר רפאל, אותו מגלם עוד שחקן ותיק, רפי תבור. תתחיל. בבקשה, לא תתחיל. לא, די. לא, אתם מאוד חמודים יחד. זו דינמיקה שנוצרה בסרט, או שזה מהיכרות קודמת? אנחנו מכירים 40 שנה, הייתי אומר. 4,000. אנחנו מכירים הרבה זמן, ועבדנו בתיאטרון הרבה ביחד, וכמובן שזה, היחסים מתפתחים בינינו, וכמובן בסרט גם. אקשן. פעם שכבתי על חזה עם שיער. כשאמרו לכם שאתם הולכים לשחק זוג, איך הגבתם? זה עבודה. מה זאת אומרת? שכבתי על החזה שלו וזהו, מה קרה? ואני ליטפתי אותו. כן, מה, לא התנשקתי. ניסיתי לנשק אותו, אבל הוא לא הסכים. כמו שאפשר להבין, הגיל הממוצע של השחקנים לא נמוך, למעלה מ-71 אם להיצמד למספרים, אבל כמו שלבנה אומרת בסרט, הם כמו ילדים, זה רק הגוף שלהם שיזדקן. אני מודה לאלוהים שנשארתי ילד, גם בחשיבה שלי. לפעמים אני שוכחת שכבר שאני גדולה. תמיד אנחנו מרגישים צעירים בפנים, בלב, בראש. אבל אז הגוף אומר, רגע, רגע, את לא יכולה לעשות את הקפיצה הזאת כמו שעשית פעם, או לרדת במדרגות בכלילות כזאת, או כל מיני דברים קטנים שאתה מתמודד. את הקמטים שלי אני אוהבת. איך היה לראות את עצמך בשיער לבן ושפם והכל? ממש הזכינו אותך. נשר לי השיער שלי, היה לי יותר שיער. הם לא רצו שאני אשים פאה. הלכתי איתם, יש לי 7 שיערות. אז ירדו לי 14. ועם מה שנשאר, אני חי, מה אני אעשה? אז אתה לא חושב על הגיל? לא, אני רץ עם זה, עם העבודה שלי. כשיחליט ההוא מלמעלה, מתי, אז בסדר. קודם כל, אני לא רוצה א', אני פוחדת מה שכולם פוחדים, שזה יבוא בקושי, ויתמשך ויתמרח על פני חודשים או שנים, אפילו לפעמים. קשה לי לקבל את המחשבה שאני לא אהיה. מה זאת אומרת שהעולם יימשך בלעדיי? זה לא מקובל עליי. אומרים שהחיים זה המחלה הכי סופנית שישנה. זה נכון. מה לעשות? אני לא רוצה לעשות בעיות, רק צריך עזרה לאשתי. ממה היא? סרטן ריאות. בוודאי שזה מעסיק. אתה יודע שיום אחד תמות ותצטרף לרשימה ארוכה ויפה מאוד של חברים שיקרה. דרך אגב, זה יקרה גם לך. לעומת השחקנים, יוצרי הסרט שרון מימון וטל גרנית הם במאים צעירים יחסית, אבל למרות זאת נאלצו לשמש כמבוגר האחראי בצילומים. קאט! לפעמים על הסט זה היה אמת כמו גן ילדים. אנחנו היינו גננות והם היו הילדים. רפי ואילן זה בכלל צמד שאי אפשר לעבוד איתם ברצינות. הם כל הזמן מציקים אחד לשני, מתבטחים אחד עם השני. אילן, זה פשוט נראה כאילו אתה נהנה, אתה שחקן מצוין. אבל הם אנשים, הם שחקנים מדהימים. אולי כדאי שנחזור בלילה. ככה אנחנו לא מושכים תשומת לב.
אין ממש חלוקת תפקידים בינינו. אנחנו די עושים את הכל ביחד, כותבים את התסריט הרבה שנים ביחד. כן, אנחנו מתווכחים הרבה. הרבה. לפעמים אנחנו מתווכחים על מיקום של מילה בתוך משפט, זה יכול לקחת אפילו שבועיים. קצת מגזים, כן? שבועיים. בסדר, בשביל הסרט. לא, אבל אנחנו באמת נורא אוהבים להיצמד אל הדיאלוגים, גם עם השחקנים. אנחנו לא עובדים עם אימפרוביזציות, בגלל שגם מדובר בהומור ובתזמון קומי. הכל חייב להיות מאוד מאוד מדויק. הם היו קפדנים ונוקדנים על כל פסיק ומילה. יותר מכל במאי זקן שאני מכירה. הם שניהם כל כך שונים, כל כך אינטליגנטים בכתיבה שלהם, שכשאני ראיתי את הסרט, את התוצאה של הסרט, ושמעתי קהל צוחק, אני קיבלתי שוק. ומדבר איתך אחד שכותב קומדיות, ואני יודע שאני הולך לעבוד איתם גם הלאה, לפי האהבה שנוצרה בינינו. עכשיו, כשעשינו סרט על גיל הזהב, אפשר להגיד, החלטנו לחזור אחורה, והסרט הבא שלנו התרחש בתיכון. אבל הסגנון... גם עם אותו סגנון. כן. דם. יהיה שם דם. אחת מדרישות התפקיד במיטה טובה הייתה שהשחקנים התפשטו. לא עניין של מה בכך כשמדובר בגילאים האלה, ובוודאי שזה לא מסוג העירום שנהוג לראות בקולנוע. רוב השחקנים ממש הסכימו בלי שום בעיה, אליזה, אילן ורפי. לבן היה לה קצת יותר בעיה, אבל היא ממש כל כך אהבה את התפקיד הזה ואת הסרט, שהיא בנועזות גדולה מאוד הלכה על זה, ואנחנו מה זה גאים בה. תראה, בתסריט היה כתוב עירום במרומז. אז המילה במרומז קצת ככה, תראה, מה זה מרומז בדיוק, כאילו, ופתאום היה חשוב לי שבעלי לא יהיה נבוך, ושבעוד כמה שנים כשהנכד יראה את זה, מה הוא יגיד? אז היה לי מאוד מאוד חשוב שזה לא להביך אף אחד כאילו מהמשפחה, ובסך הכל התוצאה היא מאוד אסתטית, כי גם זו הייתה סצנה עם המון אנשים מסביב, זה היה נורא מביך, כי אנשים ישבו ממולי. אתם לא מתביישים בגילכם? אתה לא מתבייש? ועוד בזמן ההזקה. הייתה הזקה בזמן... בדיוק התחלנו לצלם את הסצנה, ואז היה מבצע קודם, עמוד עיניים. פתאום הזקה, ואני כבר רק עם חלוק. אז מהר לרוץ למטה. אמרתי, בדיוק עכשיו הזקה, בדיוק עכשיו. זה קטע שבחיים אני לא אשכח. אמרו להם להסתיר עם חלוקים כאילו שלא יראו, אבל הם... רפי לקח את החלוק, מה זה השטויות האלה? הנה אני. אילן רץ אחריו ואמר, אתה חושב? בגלל, אתה משוויץ בשלך, טראח, התפשט גם הוא, והלכו, קודם לי להתפשט רק מול המצלמה, הלכו את כל האולפן. כאילו, זה חלק מהחיים. זו לא הייתה... זקנה זה לא משהו מכוער. כן, מה? לא רואים משום עברי מין. אנחנו כולנו... אני חושב שהסצנה מאוד אסתטית. מבושנו מכוסים. היינו גם לבושים בכלא מגיני משמו. חוץ מאליזה, שהיא אישה מפוארת לכשעצמה. המחווה שהם עושים לה, ללבנה, בעניין הזה של העירום, הייתה כל כך יפה בעיניי, שאשכרה לא היה אכפת לי. זוכרת איך היינו מתחספות בנואבה? לא השארנו שום מקום לדמיון, על הנטורל, שיהיה להם לבריאות. הגענו לסצנה עם אליזה, והיא נכנסה עם חלוק, ואז אנחנו כזה, אוקיי, רגע, נתחיל, ואז היא עשתה כזה, אוקיי, בוא נתחיל. ואז אנחנו אומרים לה, יש עוד קאט. רגע, יש עוד חצי שעה, כאילו, היא נשארה ככה. ואז אומר, קאט, אליזה, את רוצה את החלוק שלך לנו? זה בסדר, אני אשאר ככה. אז ראו, מה, כאילו, לא עשיתי צררם ועניין אף פעם מכל העניין הזה. אנחנו היינו עכשיו עוד מקאט המון. רוב חיי לא התפארתי מאוד בגוף שלי, לא, זה לא היה הצד הנורא חזק שלי. ולכן גם לא נתקלתי בדרישה להציג את גופי לרעבה, כי מציגים לרעבה בדרך כלל את היפות והרזות. מתי שפתאום זה נהיה אכפת לי קצת, ואולי קצת יותר מקצת, אחרי שראיתי את הסצנה, ואז פתאום חשבתי, קודם כל הבן שלי יראה את הסרט, ושאולי זה יהיה לו קשה לראות, ומיד שחררתי אותו מלראות את הסרט.
וגם פתאום חשבתי שאם הרבה אנשים ילכו לסרט ואני אלך לסופר ויראו אותי, אנשים שראו את הסרט, הסתכלו לי לא בעיניים, בוא נאמר, אלא יותר למטה. ושפתאום... אז מה, את הולכת להתחיל לעשות משלוחים? זהו, שאני לא יודעת, לא, אני חושבת שאני אמשיך עוד כמה שנים לשאת את ה... לדחוף את עגלת הקניות שלי, כן. מה שהסרט עושה זה שהדמויות הן כל כך יפות והכל כל כך מלא חיים, שאני חושבת שהסצנה הזאת היא אחד הרגעים הכי קסומים בסרט. השחקן היחיד שנשאר בלבוש מלא לאורך כל הסרט הוא זאב רווח. לא היה אכפת לי להיות בעירום. מה שהיו מבקשים ממני הייתי עושה. אבל הייתה בה מידתיות של אסתטיקה. וזה היה מצחיק. אתה ראית אנשים שמשתובבים ומשתוללים כמו שטויות של ילדים, שהמורה זרק אותם מהכיתה הרגע בחוץ. משובת הנאורים הזו של הגוורדיה הוותיקה נשמרה גם אחרי הצילומים, ודומה שהדינמיקה נותרה בעינה גם כשהצוות נמצא רחוק מהבית, בדרך לוונציה, בטיול המאורגן של ההפקה. הנה, אתה זוכר מה אמרת לנו? כשהסתובבנו וחיפשנו כספים לסרט, הסתפנית אל הקהל ואמרת להם, תנו, תנו להם כסף מהר, אני רוצה להגיע לפרמיירה של הסרט. נכון. הוא אמר, תנו כסף, כי אנחנו נמות בקרוב. והנה, אנחנו פה. כן, ברוכים הבאים לוונציה, העיר ששוכנת לחוף הים האדריאטי בצפון מזרח איטליה וידועה בזכות תעלות המים והגשרים הרבים, אותו מבנה מיוחד שהפך אותה לאחד מיעדי התיירות הפופולריים בעולם. פעם ראשונה? כן, אני פעם ראשונה. ואיך אתה חושב? תשמע, זאת עיר היסטורית, יפהפייה, יש גם רוב היהודי פה דרך אגב, ושני בתי כנסת. אבל עוד לפני הפלז'ר, מיטה טובה הגיעה לכאן בשביל הביזנס. פסטיבל ונציה הוא פסטיבל הסרטים הבינלאומי הוותיק ביותר בעולם, ונחשב לאחד החשובים שבהם. מיטה טובה מוקרן כאן במסגרת קטגוריית ימי ונציה היוקרתית, וחיי אל המקום, השחקנים עושים את דרכם לבחורה בסטייל. אחרי הנחיתה במעגן הלידו הנוצץ, מגיעה הנסיעה בקרוניות. הכל כדי לחסוך למחלקה הגריאטרית הזאת את ההליכה בחום ובלחות הים תיכוני. מילי מאוד שפנית מאליי. כבר הרדמתי מהחומר הזה הרבה כלבים. אתה מתכוון להרדים את בעלי עם חומר הרדמה לכלבים? בעלי? בארץ להדם, משמע תמיד הידם, כנגל וכתרוס והחרדים. כשמסתיים את ההקרנה, הקהל נעמד על הרגליים, מוחה דמעות ומוחה כפיים במשך דקות ארוכות, ואפילו שולף את הסמארטפונים כדי לצלם את הכוכבים הישראלים. אין פלא שמיטה טובה מקבלת את פרס חביב הקהל. קשה שלא להתרגש, לא משנה בין כמה אתה. היה מהמם ומרגש. דמענו קצת אפילו. אני ממש הייתי לחוצה כל הסרט. אני לא יודעת אם יותר מהלעלות על הבמה עם עקבים, או אם יבינו את הסרט, אבל... זה היה ממש ממש מרגש, העמידה הזאת והצדעה לשחקנים. באמת התרגשתי כל כך, סרט ישראלי טוב.